לטיול. יו, בנות, איזה יופי, אתם משחקות עם הבובות, אה? תודה, אבוש. בנות, אפשר להגיד לכם משהו? ברור, אבוש. שקט! ללידה, לידה, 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 שקט! יום, יאבא! די, נו, ג'ונתן, קרציה, עזוב אותם בשקט! אבא, אפשר להגיד לך משהו? לא, אלה, תודה. אלה, אפשר להגיד לך משהו? לא, אבא. חבל, לולי, מאוד רציתי לספר לך על כל הממתקים שקניתי לך. באמת, אז כן. שקט! ללידה, לידה, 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 שקט! די, אבא! מה קורה, בנות? די, יאללה, הבנת אותנו! אוהב אתכם! אמא, איפה כל המפלות שקנינו אתמול? במדף למטה, בארון. אבל אמא, אני לא שם. תני לי לראות. מוזר. אוף, אבא! אריאל? מה קרה? מה זאת אומרת, בנות? זה המשחק של הרצנה הלמונרית. משחק מאוד חשוב. אבל לא, היו באמצע. אין מה לעשות, בנות. זה משחק מאוד חשוב. די, אבא! אבא, גרמה שלה עלו לי! מה? בוא, אני אראה לך! היי, מה קורה חברים? נו, איך השבוע שלכם? טוב, ג'ונתן, לי ולצופים יש משהו מאוד מאוד חשוב להגיד לך. מה? שקט! ללי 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 שקט. לא, אורלין, אבל זה לא ככה, כי את לא עשית, זה ככה, תראי. שקט, ככה זה, הבנתם? ג'ונתן, איך אתה יכול להסביר לנו איך ישבת, כתבת והלחנת שיר כל כך עמוק? נכון. כישרון. רגע, אז תגידו לנו, גם לכם יש הורים שמעצבנים אתכם, או אולי אתם מעצבנים את ההורים, או אף אחד לא מעצבן את אף אחד? לא נראה לי שקיים דבר כזה, נכון? תגיד, יש מישהו מעצבן בבית. אז חברים, אם אתם רוצים לעצבן מישהו, יש לי אחלה רעיון לאתגר. אתגר השקט. וואו, נשמע לי מה זה מעניין. הנה, אתגר השקט. אז עכשיו, מי שאתם רוצים לעצבן, חבר, חברה, או כל מי שבא לכם, אתם עושים את השקט. מצלמים, שולחים לנו ואנחנו נעלה אתכם לסטורי! יאיי! קדימה! חברים, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולכתוב לנו בתגובות. זה פה, זה האינסטגרם שלנו. דחוף, דחוף, דחוף להירשם, אנחנו בקרוב עושים שם לייב, ואנחנו העלינו את תמונת אתגר העשור שלנו, אז לכו לפרגן. והרשומים החדשים לאינסטגרם הם... מזל טוב! והפעמון היום הולך ל... דרור ברוטמן! מזל טוב! כל הכבוד! חברים, אנחנו אוהבים אתכם ונתראה בסרטון בשישי הבא. ביי! ביי.
אבא, אתה הרגת עלינו. כן, קצת, אני יודע. סדה. זה נקרא.